אנו עומדים להתחיל את צעדת האמונה. צעדת האמונה היא לזכרם של 5 מנרצחי קדומים. 4 נהרגו לפני 2 בראש חודש ניסן. מחבל מתאבד, לבוש בבגדי חרדי, עלה כאן בטרמפיאדה הזו על רכב שלנו שלקח אותו טרמפ, רפי הלוי, זיכרונו לברכה. ברכב היו רפי, אשתו אלנה, שקד לסקר ורעות פלדמן, בת שירות לאומי שעבדה אצלנו במוקד. 4 היו ברכב, הוא נכנס כ5 טרמפיסט. נסעו את הדרך שאנחנו נצעד אותה היום מקרני שומרון, דרך פונדוק, בואכה קדומים. המחבל פוצץ עצמו בכניסה לקדומים ליד תחנת הדלק, שם נקיים עצרת בסוף האירוע הזה. כל רביעיית הקדושים נהרגה במקום כמובן. השנה, לפני כ3-4 חודשים, נרצח בפונדוק עידו זולדן, השם יקום דמו, בידי חוליה מכפר קדום. הוספנו גם את עידו, להנצחת שמו של עידו, גם כן לצעדה הזו השנה. כמו שאמרתי, זו פעם שלישית ברציפות שהצעדה מבוצעת. אני מקווה להפוך את זה למסורת, להרחיב אותה בשנים הבאות, ולהביא אנשים גם מיישובים אחרים, מיהודה ושומרון וגם מתוך הערים הגדולות. ואת פוסעת חרש, אוספת את פיסות שברי חייך, פזורים בין החולות. התנערי מעפר קומין, לבשי בגדי תפארתך, אמין. היום בצעדת אמונה, בזכות הנוער הנפלא של קדומים שמתעקשים לעשות דברים נפלאים כל השנה, לא רק היום, וזו הזדמנות נאותה להגיד תודה רבה לנוער קדומים, למועצה, לחברי קדומים, על כל השנים האלה שהתמיכה הגדולה מאוד שלהם, שנותן לנו את הכוח להמשיך הלאה. הצעדה היא צעדה סמלית, בסמוך ליום השנה. הנה אנחנו פה הולכים ברגל על הציר, ללא חשש, ללא פחד, בתוך הכפר, בכפר בו נרצח עידו, השם יקום דמו, ומגיעים לקדומים. המסר הוא, אנחנו פה, נשאר פה, ללא מורא, ללא פחד.